אני סיימתי עכשיו טיפול אצל לימור גול. קיבלתי מתנה מהבת שלי לטיפול ברפלקסולוגיה. זה לא פעם הראשונה שאני עושה רפלקסולוגיה, אבל זאת הפעם הראשונה שאני עושה אצל לימור. וזה טיפול שהיה שונה לחלוטין, ברמה אחרת לגמרי מכל מה שאני מכירה, מכל מה שעשיתי אי פעם. אני למעשה באתי כדי ככה קצת להירגע, חשבתי ככה בקטנה כזה, יהיה לי קצת כיף. אבל קיבלתי משהו הרבה יותר גדול, שאני חושבת אפילו ברגעים אלה אני עוד לא לגמרי קולטת ומאבדת את המהות שלהם. מהמגע הראשון עוד לפני זה, נכנסים לחדר, לימור מקשיבה, מסתכלת, מקשיבה וקולטת, והרגשתי שבאמת עד שהיא שמה ידיים על הרגליים היא כבר איתי. ומהמגע הראשון זה פשוט הרגיש כמו איזה חיבוק חם ואוהב ואכפתי, ממש כאילו בכל הגוף. וביטחון כזה רך, אבל שכאילו לימור ממש יודעת וזורמת, יודעת מה לעשות. היה כל כך נעים. זה כאילו היה חשבתי, באמצע הייתה לי הרגשה כאילו שהרגליים שלי, היא עושה אומנות איתם. שהן כאילו איזשהו חומר שהן זורמות איתה והן משתלבות איתה ונותנות את עצמן אליה. והיא כאילו עם מכחול כזה, מייצרת איזה משהו. זה באמת, זאת הייתה הרגשה מאוד מיוחדת. אין כל ספק שאני אחזור. אני הייתי רוצה שכולם יבואו, אבל המדינה שלנו תיראה אחרת אולי. באמת היה נהדר. תודה רבה לימור. ממליצה בחום ובאהבה, ואני חוזרת.